אוקיי, עכשיו. יש מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים, יראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. יש? מה השאלה, what's problem, יש? הבדל בין הלשון לשפתיים. תסביר לי. יש פה בעיה. שואל הבן הוא ידע. מה ההבדל ביניהם? בטח. שים לב, אני משמיע לך לאט. נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. מה הלשון מדברת? מרמה. רע. מה מדברת? מה מדברים השפתיים? מרמה. איך יכול להיות שהלשון הגיע לשפתיים? פתאום היא תשתנה המהלך. היא נהיית רמאית. היא הייתה רע. תמשיכי. רע עד הסוף. למה היא משתנה? Why is the change? Is לשון. איך הוא היית לשון? טוב? טנק. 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 יש? היא שפתיים. מרמה זה יותר לא טוב. זה יותר רע. מרמה זה יותר רע מרע? איך הגיע לשון? מה יותר רע? מה יותר לא טוב? איך? מה הכי לא טוב? רגע, אני אסביר לכם. הלשון דיברה רע, השפתיים מרמה. מה זה מרמה? רמאי. שקרן. לבן הערבי. רמאי. יעני... מה? בוא תשמע חידוש. תפור, תפוס את הכיסא, אתה אף. תפוס. מי עושה לי ככה, עורך דין? תפוס את הכיסא. How could it be? You hear the question? Yes. How could it be that your tongue is saying something and then your lips are saying something else? Yes. My evdel. Okay. Lashon medaberet ra. I tell you what I think. Yes. I think the tongue speak, but the lips could express it different. Moment. הוא עושה את ש... הלשון יכולה לדבר, אבל השפתיים מרמות את מה שהוציא לי שם. אם היית מדבר, שואל, אתה אומר את התשובה הזאת ליד בן אליהו בן אדם, אומר לך נשמה, איך תוכל שיפודי ציפורה, תחזור על עוד שנה. אתה שומע מה? הבעיה בין הלשון לשפתיים, שהלשון חצתה את השיניים. יש לה סורג, אוקיי? ברגע שהיא חצתה את השיניים, התחילה לדבר מרמה. תגיד לי, רפאל, כמה שיניים יש ליהודי? 72. יפה, כמה יש לגוי? 71. יפה. איפה זה רמוז? איפה זה רמוז? זה רמוז? 32? זה 31. למה? למה? 32. ונעשה לו נס. אם הוא מתגייר, נוצר לו עוד אחד. יש לי רופא שיניים. שלי. זה חידוש. אני אומר לך חידוש. מה? וואו, when a person converts, the other two come into his mouth. תגיד לי, אם אני מוצא גוי עם 32, יכול להיות שהוא יהודי? אין דבר כזה, התגייר. אין דבר כזה. לא, ברצינות. איזה שן? איזה שן? הוא יהודי? איזה שן זה? אין לו בינה, אין. שאלה טובה, לא. גוי, אין לו בינה. אין, שימו לב. רגע! לא, אתה לא רוצה. אם אתה תמצא, בוא נעשה עסקה. רבי שמעון, הנה ליד פה כולם. אם אני... רגע, תקשיב לי. אני עושה איתך עסקה, אם אתה מוצא בינים 32, אתה מקבל ממני מה שאתה רוצה. בסדר? ואם לא, אתה נותן לי מה שאתה רוצה. סקור! אה, אתה בא לי! אתה רוצה, לא מצא. מרוקאי, מה אתה רוצה? אולי, הוא הולכים. לא, זה עד כול. לא, אני לא רוצה אבל שילכו. אל תדאג, נעשה מילי המדינה. לא, לא, זה לא טוב, אני... אל תדאג, כולם עקבו. מה אני אעשה? אולי, אתה יודע מה? אולי אני אעבור רק בשחרית. כן?
לא, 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 איזה דלק אתה משתמש? רגע, אני מטוסים, 99.9. תגיד לי גם, אני רוצה לקחת. אני אוקטן גבוה, תשמע. הוא שם ככה, חידוש! מה החידוש? Remember, what is? כמה שיניים יש ליהודי, כמה שיניים לגוי, מאיפה לומדים את זה? מבלעם. בלעם, speak, read, yes, in פסוק. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. אין עם לבדד. דד, בארמית, זה שם. לב זה 32. אין עם כמו עם ישראל שיש להם 32 ושם. זה השיניים שלהם 32. ובגויים לא, זה 31. התחשב. ההבדל בין יהודי לגוי? זה נס, אומר רבי יהודה, איזה חידוש! מה? אני אוהב אותך. תגיד לי, גם אני מאוד, איך אתה, אז מה ההבדל בין יהודי לגוי? אז בוא אני אסביר. בוא אני אסביר לך. לא. אוקיי, נסיימנו בצרפתית, אני מסביר את החידוש. לוק, לוק, רגע, מה אתה עושה לי וואה? תראה, אתה מסיים, אתה מסיים להתבייר. אז נתן, רגע. אין לו בראש. רגע, שימו לב למה הלשון נראה, יצא והתחילה לדבר ממה. מאיפה זה? אוקיי? כמה שיניים יש למעלה? How much this up and this down? How much? 60-60. How many? How many? 60-60. Okay? 60 from up, 60 and down. Okay? 16. Okay, look. מה ההבדל בין ה-16 ל-16? אומר הבן יהוידן, כמה עליות יש במשך השבוע? יום שני כמה עולים? 3. יום חמישי כמה? 3. 3 ועוד 3? 6. שבת כמה? 7. ביחד, 13. במנחה של שבת, 3. כמה זה? 16. אומר הרבה יודע, יש הרבה אנשים שעולים לתורה, אבל לא מתעלים במעלת התורה. הברור שבא, לא מעורד. אמר השם, ולוואי אותי עזבו, ותורתי שימו, והמאור שבאותיות יחזירו למוטב. אוקיי? I sent you. Look, how many times we go on Monday to the Torah? 3 times. Hey, take that. And 3 times on Monday, right? Yeah. 3 times on Thursday. 6. How many times on Shabbat? 7 times. 13. How much is that? That's 13. 3 milcha for Shabbat. 16. 16. 16 teeth on top, 16 teeth on the bottom. So what? Okay, so what? Adam olé la Torah. What? Ah, he says, a guy goes to the Torah. What audition? What audition? But hold on, this is up, up, because this is up, okay, but, yes, this is not Torah, this is Baruch Atah, you understand? Okay, look, תקשיב, למה יש, why is 16 למטה? Look, אז לא היה תפילה, היה קורבן. למה באה תפילה? מן הפסוק, ונשלמן פרים שפתנו. אוקיי? לוק, קורבנות. How much קורבנות? Every time, every Jewish, he give. How much? Two. This is קורבן תמיד in morning, קורבן תמיד in afternoon. Every day. Yes, בין ארבעים זה נקרא. אוקיי? Two. Two, four, כפול שבע, כמה זה יוצא? 14. טוב, לפעמים עוד שתיים של שבת של מוספים? 16. יש הרבה אנשים מתפעלים תפילה, אבל לא חיים את התפילה. אומר הבן יהוידע, מן הלשון הרע, למה הוא נהיה מרמה? כי הוא לא חי את השם! הוא לא מרגיש את התות! מה זה תות? תורה ותפילה. If you give תורה, if you חיו תפילה, you very special is this עולם העשייה. You understand? יהיה רצון שנזכה בעזרת השם, לעלות במעלות התורה, ולחיות את התפילה. אמן. אה, כולם. אמן. אוהו.
הוא עושה ככה לכולם. בצד אחד כולם עושים קול אחר. הוא עושה ככה לכולם בקול אחר. ואלפי אנשים, הוא על הדבר הזה. וואי, זה לא יודע. רק יש. יואו, שבי. יאללה, מתי נותן לאום הרבה? רוצה לקחת לאום הרבה? ראית, איבדתי, תדלקת אותו. רגע, אני אדבר היום עם גדליה, אתה בא איתי, אתה. וגם הטוניסאי, שתיכם. שתיכם. רגע, כולם עליו. כולם עליו, עליו. עליו, עליו ועליו. רגע, רגע. ראש השנה, אומן, אומן, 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 ראש השנה.